סרטון הסברה, איך מניעים את הרכב מרחוק. הרכב צריך להיות סגור, שתי לחיצות, מנעול סגור, הוא נותן צפצוף, לחיצה ארוכה על העיגול למטה, עושה ככה עם הקוויים. זהו, הניע את האוטו. עכשיו, איך אני שומע שהוא הניע את האוטו? הוונטילטור של המזגן עובד. שומעים את זה. מתקרב, נפתח, ומזגן עובד. אם הפעלתם אותו לפני, כן, נסיעה הקודמת. ורשום פה, המנוע הותנע מרחוק, לחץ על דוושת הבלם למצב רגיל. וזהו, בעיקרון, אם לוחצים ברקס, אז הוא אומר לך תעשה את הקוד. פשוט עושים את הקוד, וזה הכל.